בוקר טוב לאבי ברססת, מנכ"ל הולנדיה, מומחה ומרצה לשינה. בוקר מצוין! זה בוקר נפלא, אתה יודע מה? למרות שיוסי פישר לוקח לי את כל זמן השידור, אני עדיין רוצה לאחל לו בוקר מצוין. אין איזה חיידק או איזה משהו חורפי שיכול למנוע ממנו מלגנוב לי זמן שידור? לא, האיש מאוד קשוח, האיש קשוח ביותר. האיש עמית, אני מנסה לשלוח לו אנרגיות, לא הולך. כל הכבוד. אולי אני אתן לו, דליק, פשוט ללכת להירדם מול מסכי טאבלט וטלפון סלולרי כל לילה, שזה בטוח יהרוס את השינה שלו. אגב, היה איזה מאמר על זה, אם אני לא טועה. מישהו כתב על זה משהו. דבר על זה, כי אנשים עושים את זה, אנשים יושבים במיטה עם טאבלט או עם פלאפון, ופשוט קוראים פייסבוק, קוראים תגובות, כותבים בעצמם. איך זה יכול להיות שיש לנו איזה מין רצון ודחף כזה, אתה יודע, לבדוק, אולי איזה מישהו לפני חצות החליט לשנות את תמונת הפרופיל שלו, כאילו כמה זה ישנה לנו את החיים. ואז מה שקורה, האור של המסך, פשוט התאורה של המסך דלי כל כך קרובה אלינו, והיא זו שמפריעה לנו בשינה. ומה קורה פה? מעבר לזה שיש לנו את ההתעסקות הזו לפני השינה עם הטלפון או המחשב, התאורה הזו פשוט משנה לנו את השעון הביולוגי. אתה יודע, הרי אנחנו חיות, אנחנו מושפעים מחושך ומושפעים מאור. בזמן שמגיע החשיכה, השעון הביולוגי שלנו יודע, אנחנו הולכים לישון. אותו דבר באור, אנחנו מתעוררים. כשאני מקבל את אור המסך מול העיניים בחוזקה, זה סוג של זמן שאני צריך להתעורר. אז אם אני לוקח את הטאבלט או את השעון, את הטלפון הסלולרי אליי למיטה, ומסתכל עליו עם כל העוצמה הזו קרובה לעיניים, פשוט מאוד אני דוחה את זמן ההירדמות שלי לפי כל מה שאנחנו לומדים בכמעט שעתיים. דליק, שעתיים שלי להתאפק במיטה ולא להיות מסוגל להירדם כמו שאנחנו רוצים. אין לי ספק שאתה צודק, אתה יודע, כשמטפלים בילדים שיש להם בעיה עם הורמון השינה, עושים פעולה הפוכה בבוקר, שמים להם מנורה חזקה מול העיניים, כדי שהתהליך של ההתעוררות יתחיל. נכון מאוד. עכשיו, תראה, יש אנשים, אני קורא לזה חכמולוגים. אגב, כמו המפיק שלך, אורון, מה הוא עושה? הוא מנמיך את עוצמת התאורה של הטלפון הסלולרי, ואז הוא אומר, יהיה לי פחות עוצמה לעיניים. אז אני אומר פה לאורון, זה חכם וזה נכון, אני מעדיף את זה כך מאשר בכלל לא, אבל עדיין נשארת, אם פתרנו את בעיית התאורה, נשארת בעיית המידע. ברגע שאנחנו מזינים את המוח שלנו במידע, ולא חשוב אם הוא רלוונטי או לא, אם הוא חשוב או לא חשוב, אבל דקה לפני שנרדמים, מקבלים איזשהו מידע לתוך המוח, זה הורס לנו את היכולת להיכנס לשלווה, לרגיעה, וזה פשוט נותן למוח להתחיל לחשוב על דברים שמשאירים אותי ער, ואני לא רוצה להישאר. נכנסתי למיטה כי אני רוצה לישון. לכן לא כדאי להתעסק עם הטלפון הסלולרי, וזה משגע אותי דליק. אני שומע כל כך הרבה אנשים ואני מדבר איתם ומספרים לי, מה פתאום, אני לפני השינה חייב לדפדף. למה? מה כבר יכול להיות שונה בכמה דקות האלה שאנחנו הולכים לישון בהם? למה הדחף הזה להרוס לעצמנו את השינה? אתה יודע שאני מבין את התסכול שלך? לא, כי אני חושב על זה, בן אדם שמקדיש את החיים שלו כדי שטכניקת השינה תהיה מושלמת, שהמזרן יהיה בדיוק בעובי וברכות ובקשיות ובזה, והכרית תשב וזה, והסדין המתוח, וההיגיינה שלך, הכל מושלם, ואז מגיע הפלאפון ודופק הכל. והורס לי את הכל. למה? פשוט תשאירו אותו בחוץ. אגב, אני לא יודע אם הרבה יודעים, דליק, אם אתה משתמש נניח בטלפון כשעון מעורר, וזה בסדר, כי הרבה עושים את זה,
גם אם אתה מקבל את הטלפון או שם אותו על שקט אבסולוטית, מערכת השעון של המעורר עובדת. זאת אומרת, אתה עדיין תתעורר. אין עם זה שום בעיה. והכי טוב, תרחיקו אותו לעזאזל מחדר השינה, אתם תהיו מאושרים, ואני מבטיח לכם את זה באופן אישי. אני אתחייב שאתם תהיו מאושרים כשהטלפון לא יהיה בחדר השינה. תוכלו רק להתרכז בכרית המלטפת, במזרן המענג. זו תהיה שינה של מלכים, פשוט שינה של מלכים. אבי ברססת, מלך השינה, שיהיה לך שבוע טוב